הרבי כותב היום ביום יום, שבשנת תקפ"ט, אז חל שבת פרשת במדבר בהי בסיוון. זאת אומרת, חג השבועות באותה שנה היה מוצאי שבת ראשון שני. אז קודם הדלקת הנרות של השבת שלפני זה בפרשת במדבר, אמר הצמח צדק מאמר החסידות, שאו את ראש לבית אבותם. זה פרשת במדבר. אז הוא הסביר, פירש שאו כפי שהרבה מסביר, שזה מעין כי תישא את ראש, תישא מלשון תרים. וביאור העניין, שעל ידי עבודת הארת הנשמה בגוף, זה שהנשמה יורדת לגוף של הבן אדם, אז זה לא רק שהיא יורדת לגוף ונותנת את הכוח שהגוף יכול לתפקד, אלא נעשה עלייה בראש. בעצם הנשמה כפי שהיא למעלה, אז יש הנשמה של למעלה, ועכשיו אומרים לנשמה, ירידה צורך עלייה. זאת אומרת שבזה שאתה יורד למטה, אתה בעצם מעלה את הנשמה איך שהיא הייתה גם לפני שהיא ירדה לעולם הזה. והסביר כמה פסוקים וממרי זוהר ומדרש. ואותו מאמר, האדמו"ר הזקן גם הסביר, סליחה, צמח צדק, הסביר כמה וכמה ממרי זוהר ומדרש. בשבת בצהריים של אותה שבת, אמר רבנו הדרוש ורסטיך לי לעולם, שהביאור שלו כבר מודפס בספר לקוטי תורה. ביום הראשון של חג השבועות, שזה היה ביום ראשון, בסעודת יום טוב, אמר רבנו את הדרוש, וחוכמה מאין תמצא. והוא, הפירוש השני, בניין תספרו 50 יום, שנתפס בלקוטי תורה. זאת אומרת, הרבי מסביר, שיות שהשבת יצא שבת וחג ביחד, זה שלושה ימים של חג, שלושה ימים של קודש, נקרא לזה ככה. כי יש שלושה ימים של קודש, יש איזו עוצמה מסוימת. ולכן האדמו"ר הצמח צדק הסביר כמה וכמה עניינים שקשורים לעניין הזה של איך שזה קורה, לא רק איך שזה בעולם הרוחני, זה קורה בעולם הגשמי, כשיש לך יותר מיום אחד של חג, אלא עשינו השבת, זה יהיה יומיים של שבת וחג, ואחרי זה שבת, אבל היו יומיים של קודש. אבל כשנופיע ששלוש ימים של קודש, יש לזה משמעות אדירה. רבי בהרבה הזדמנויות הסביר את הנושא הזה, כשחל שלושה ימים של חג, יש לזה עוצמה רוחנית מאוד גבוהה. וזה מה שהרבי מסביר ביום יום, שכשקרה כזה דבר בשנת אצל הצמח צדק, אז הוא הסביר כמה וכמה נושאים בנושא הזה. באמת, האמת היא שבפירוט האדמו"ר הקודם, מפרט שם כמה וכמה דברים מעניינים, היה חסיד שהיה בקי בתנ"ך. לא כל חסיד זוכה להגיע, להכיר את כל התנ"ך עם הפסוקים שלו והמשמעויות שלו, אבל אותו חסיד הכיר את התנ"ך לבוריו, אז הוא יכל להסביר אחרי זה לחסידים עצמם את העוצמה של הפסוקים שהאדמו"ר הצמח צדק הזכיר, אבל זה בהזדמנות נדבר על זה. בספר המצוות לומדים היום את המצווה י"ד. מה המצווה? הציווי שנצווינו במעשה ציצית. שיהודי צריך ללכת עם ציצית. והוא אמרו ידלה ועשו להם ציצית. ונתנו על הציצית כנף פתיל תכלת. ופה הרמב״ם מנסה להסביר
שבעצם זה מצווה אחת, הציצית זה מצווה אחת, זה לא שני מצוות שונות, הציצית, הטלית והציצית שאנחנו שמים, ואחרי זה את התחלת, התחלת זה עוד מצווה, אלא זה אותה מצווה, וגם לא מעכבת וכולו. אז אומר ככה, אך אינה נמנית כשני מצוות, אף על פי שהכלל הוא אצלנו, כמו אומרת במסכת מנחות, התחלת אינה מעכבת את הלבן, והלבן אינו מעכב את התחלת. שכן אמרו בספרי, יכול שהם שני מצוות, תלמוד לומר, והיה לכם לציצית, מצווה אחת היא, ואינה שני מצוות. ויש שזה מצווה שתלויה בזמן, כי אתה מניח את הציצית, החובה של ציצית זה רק ביום ולא בלילה, אז כל המצוות שתלויות בזמן, נשים פטורות מהם, זאת אומרת שאין נשים חייבות בה. וכמו שמתבאר בגמרא במסכת קידושין, וגם נתבררו דיני מצווה זו בפרק הרביעי של מסכת מנחות. בתפילה, אנחנו התחלנו את התפילה עכשיו מחדש, מה שנקרא, אז אנחנו במודה אני. אז אנחנו התחלנו להסביר שמודה אני זה שאנחנו בעצם אומרים לקדוש ברוך הוא, כשאנחנו קמים בבוקר, שאנחנו מסכימים, מצרים שאנחנו מסכימים לעשות את השליחות שהקדוש ברוך הוא נותן לנו. הוא מחזיר לנו את הנשמה. בואו נפלא לך שהחזרת בנשמתי. והקטע הזה של התפילה בעצם זה קטע שתוקנו אותו מאוחר בסדר של התפילות. למרות שזו התפילה הראשונה שאנחנו אומרים, אבל בזמן... פעם היו מתחילים את התפילה באלוקי הנשמה שנתת בי. אבל להיות שהזכרנו אתמול, יש ירידת הדורות, אז אמרו שאת התפילה הראשונה שתגיד, אתה עדיין, עוד לא התחלת את הידיים, עוד לא הגעת לקדושה, לא הגעת ליכולת של להזכיר את אלוקי הנשמה שנתת בי, כי לא נתת הידיים. אז דבר ראשון, תגיד, מודה, תצהיר, שאתה מסכים לכתחיל מודה מלשון הסכמה. שאנחנו מסכים עם זה שהקדוש ברוך הוא בעצם נתן לנו משימות חדשות. היום שיהיה לנו משימות חדשות. והמשימות האלה אנחנו מסכימים לקבל על עצמנו. מודים שהחזרת בנשמתי, החזרת לי את הנשמה שעם משימות חדשות. רבה אמונתך, רבה אמונתך, יש גם כן כמה פירושים, אחד הפירושים אמונותיך, מה זה רבה אמונותיך? זה לקוח מפסוק בתנך, שמדבר על אמונה בתחיית המתים, כמו שהקדוש ברוך הוא. כשבנם ישן, זה כזה אחוז מסוים של מוות. עכשיו קמתי, אני אומר, כמו שיש, זה שקמתי זה מין תחיית המתים קטנה. אז אני מאמין גם כן שתחיית המתים שתהיה לעתיד לבוא, גם זה גם יקרה. מה כל כך חשוב בעניין, למה באמת ישר על הבוקר, אתה צריך כבר לדבר איתי על תחיית המתים. אז פעם דיברנו את אותו רעיון, גם על זה שבימים האלה אנחנו גם כן, אלה שאומרים פרקי אבות, כל הקיץ, אז כל הקיץ, בימים אנחנו אומרים פרקי אבות, ולקחו משנה ממסכת סנהדרין, בפרק 11, אומרים, כל ישראל יש להם חלק לעולם הבא, שנאמר ועמך כולם צדקים, לעולם ירשו ארץ. מה זה קשור תחיית המתים עם פרקי אבות? ואז הרבי מסביר שכל העניין שאנחנו חיים בעולם הזה ועושים מצוות, זה כדי לקחת את הגוף שלנו ולברר אותו, להגיע שהגוף הזה... ולכן יש לנו תרי"ג מצוות, רמ"ח מצוות עשה כנגד רמ"ח איברים של גוף האדם, ושעשה מצוות לא תעשה לפי הזוהר, זה כנגד שעשה גידים של האדם, זה קשור לגוף. אבל הגוף הזה אחרי 120 שנה הולך כמה פיט באדמה, אז למה, אז אנחנו לא עושים, זה לא דבר נצחי? אז אומרים לך לא, אנחנו מאמינים שהגוף גם כן הוא נצחי.
זה דבר שזה לנצח, זה לא דבר של רק לזמן של 120 שנה שאתה נמצא. רק מה, בגלל שסיימנו את התפקיד שלנו, איך שלא יהיה, נדבר על זה אולי בשורים הבאים, אז הקדוש ברוך הוא בא ונותן לנו עכשיו, בתחילת הדרך, אומר לנו בבוקר ישר, אני מבין שכל המצוות שאני אעשה, הם בעצם נצחיים. והנצח הזה, מתי הוא יתגלה, בימות המשיח, בתחיית המתים. שנזכה לימות המשיח מיד, ושנראה את כל המתים קיים לתחייה. המצווה שעשיתי לנצח על הגוף, אבל הגוף הוא לא לנצח. הגוף גם לנצח, כי ביררתי את הגוף. הוא נרכב, אבל מה הולך? הוא לא, הוא קם לתחייה אחרי זה. אז זה לא נרכב. אם זה יהיה הגוף הזה, אם זה יהיה גוף אחר. לא, הגוף הזה. לא, לא נכון, זה תמיד יהיה הגוף הזה. זה המיוחד. זה הגישה החסידית. תמיד אני חוזר אני? כן.